מצב? כאן תום בלו 4B. היום אני ממשיך את הסדרה Angry Birds הפלים באים. עכשיו זה הפרק השלישי של הסדרה. אז תהנו, אבל לפני כן פרסומת אחת. מספיק עם פרסומות! שיגעתם את רבי! מה עוזר לביטולי פרסומות? כלומר, ביטולי פרסומות. תוספת לחיים. את לא חייבת לי כלום. סטאט בויה, בן אל תבורי, ג'ורדי על הביט, לא סתם, לא סתם. יש רק ציפייה, בלי עניין, קניתי לך שעון, אולי תתני לי זמן, ולא הייתה לי שום צורה טובה יותר להתקרב, אז בטח את אומרת שהכל היה וזה לא שזה פוגע. רוצים לדעת מה הם הפילים? חכו לפרק הבא, ונתראה בסרטון הבא.